והנה איראן יוצאת להתקפה ולעולם לא אכפת, הם שולחים טיל לחיבורים, דני! רגע, הלו! מה? אחי, חכה רק עד סוף המשחק, בסדר? אבל אני רעב. עד גול של מסי! מסי מתקרב טוב. לרחבה, בועט, זה היה נבדל! לגו. ישראל שוב בחוץ כשהמונדיאל מגיע, אבל השנה יש סיכוי לגביע אם רק יפסלו איזו מדינה אחרת. אולי בברזיל עוד נראה את הנבחרת. רוסיה חטפה לאוקראינה את קרים, האום כבר בדרך אותם להחרים. בברזיל רק רוצים לעקוץ תיירות, וניימר את הגמר לא יצליח לראות. אמן בן פורת יוסף, ישראל תהיה הקבוצה שתצטרף. אם אין כדורגל לפחות יש מזל, מדינה אחת בחוץ לישראל במונדיאל. לספרדים אין כבר כסף אפילו למונית, ההולנדים יאחרו כי ישכחו קססונית, וגרמניה יוותרו לנו בגלל רגשות אשם, ובאיטליה המאפיה תחטוף את כולם. פורטוגל וארגנטינה יעופו על טיל, כי רונלדו ידרוס את מסי עם פיל, ויפן לא יוכלו לצאת בגלל דליפה בכור, וארצות הברית סתם תטעה בכדור. אמן בן פורת יוסף, ישראל תהיה הקבוצה שתצטרף. אם אין כדורגל לפחות יש מזל, מדינה אחת בחוץ וישראל במונדיאל. אמן בן פורת יוסף, ישראל תהיה הקבוצה שתצטרף. גם עוד 1000 שנה לא תהיו במונדיאל. טוב אם אין כדורגל לפחות יש כדורסל. דיוויד בלאט